כתבתי את טקסט זה לכבוד יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ואני מקדישה אותו לאפרים אליהו ז"ל. אלוהים, אלוהים שלי, עד מתי יימשכו המלחמות והריבים בינינו? הרי אנחנו בני דודים. זה ברור שבמשפחה כמו בכל משפחה יש ריבים, אבל הריבים האלה שונים, כי פה מדובר בחיים של אנשים חפים מפשע, שחייהם נקטפים לחינם. אז אולי די, אולי מספיק, אולי חלס לריב על שטחים, ערבים, יהודים, אולי נלמד לדבר על מה שמפריע לנו במקום לראות בנשקים? די לשנאה, די לאיבה, די לאימה המוטלת על אזרחים. דרך אגב, משני הצדדים. אולי נוכל מתישהו להגיע לעמק השווה, למרות הקושי שבדבר. בואו נסיים את זה בטוב. כי לי באופן אישי, נמאס לראות טקסי זיכרון ולבכות על נופלים. אני רוצה שזה ייגמר, שלא יהיו עוד נופלים יותר בחיים. נמאס לי לפחד על בני משפחתי שהולכים לצבא. הפחד שהם יקדפו בטרם עת גורם לי לחרדה. לגורלי ולגורלם של החיילים שלנו. מקווה שלא נחווה עוד אסונות. אנחנו העם ששרד את השואה, עכשיו אנו מגנים על עצמנו בגבורה. אבל אל תשכחו, שחיים של אנשים מוטלים על כף המאזניים.